דוד, האמא נשארת פה באזור? זה בני בכוירי, והוא פטר רחם לאימו הישראלית. שבו חוציבו לפדויסוי שנאמר, עובדו מבן חוידש טיפדה, בערכחו כסף 15 שקולים בשקל הקוידש 20 גרו, ונאמר, קדש לי כל בכויר פטר כל רחם בבני ישראל, באודום ובאימו ליהו. מי בו יסטווי, ליתן לי בנכו בכוירךו, שהוא פטר רחם לאימוי, ובייס לפדויסוי בעדכו בישראל, כדי מחייב מדי רייסה. חופץ אני לפדויס את בני, ואילך מי פדיונו, כדי מחייבתי מדי רייסה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוויסו וציוונו על פדיון הבן. אמן. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שמחה אלוהים כאפריים וכמנשה, יברך לך אדינוי וישמרךו, יואיר אדינוי פנו וילכו ויחונקו, איסו אדינוי פנו וילכו וישים לכו שלוים. אמן! יואירך יומים ושנו יזכיים ושנו כליסיפו לך, אדינוי ישמורכו מכונרו, ישמר את נפשךו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם בירי פרי הגופן. אמן.